מעמד הנחת הזרים. זר נשיא המדינה, אני מתכבד להזמין את כבוד הנשיא, מר שמעון פרס, להניח את הזר. זר ממשלת ישראל, אני מתכבד להזמין את כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, להניח את הזר. זר הכנסת, אני מתכבד להזמין את כבוד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת ראובן רובי ריבלין, להניח את הזר. זר בית המשפט העליון, אני מתכבד להזמין את כבוד המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, השופט אליעזר ריבלין, להניח את הזר. זר ההסתדרות הציונית העולמית, אני מתכבד להזמין את חבר הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית ויושב ראש עמית של קרן קיימת לישראל, מר אברהם דובדבני, להניח את הזר. זר הסוכנות היהודית, אני מתכבד להזמין את יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית, מר נתן שרנסקי, להניח את הזר. ילוו אותו אלון טל ולאוניד זווין. אלון בן ה-18, חניך תנועת הנוער הנני, תנועת נוער ציונית אורתודוקסית מודרנית הפעילה באוסטרליה. לאוניד בן 23, הוא בוגר תוכנית מסע. זר צהל וכוחות הביטחון, אני מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי, רב אלוף גבי אשכנזי, להניח את הזר. זר משטרת ישראל, אני מתכבד להזמין את מפקד מחוז ירושלים של משטרת ישראל, ניצב אהרון פרנקו, להניח את הזר.
זר עיריית ירושלים, אני מתכבד להזמין את ראש העיר ירושלים, מר ניר ברקת, להניח את הזר. זר המשפחות השכולות, אני מתכבד להזמין את הגברת שרה סהר ואת הגברת ציפורה אסנין להניח את הזר. שרה וציפורה, אחיותיו של אליקים קומי קזרנובסקי עמיעד, אשר נפל בקרב הקשה בשכונת אבו תור יחד עם עוד 16 לוחמים.